למה דווקא פליי מכל המקורות? למה... למה אני כי פליי, כי שמו כן הוא. פליי. פליי. מקום שאתה יכול להתחבר אל הילד שבך, למשחקיות שבך, ולא לא, לא לפחד מזה או להתבייש מזה. אני חושבת שפליי זה מקום שמשחרר הרבה מאוד עקבות. ויש פה, אנחנו עושים באמת אבל עבודה מאוד רצינית. כאילו, אני חושבת שאני מאוד גדלתי פה. אני מאוד התפתחתי במקום האומנותי. ולמדתי לעבוד עם כל מיני, כל מיני אלמנטים בתנועה, שזה לא רק תנועה, יש פה סאונד וקומפוזיציה, זאת אומרת, תודה, אני אשמח. אנחנו גם עובדים הרבה על מה אפשר לעשות עם משהו. זאת אומרת, אתה מבינה? אנחנו עושים הרבה עבודה על אימפרוביזציה. קודם כל, אחד הדברים המשמעותיים שאני מרגישה שפליי עושה, זה באמת ככה עולה לי עכשיו, שזה לא רק, אנחנו לא רק עושים פה עבודה בסטודיו, ואז זהו, נגמר, סגרנו את הדלת, יצאנו מהסטודיו, ואנחנו... ואנחנו כאילו שכחנו את מה שאנחנו עשינו. בעצם, אנחנו לוקחים את העבודה הזאת איתנו, וכל הזמן אילנית מדגישה איך אנחנו הולכים לקחת את זה ליום-יום. כי יש פה כל כך הרבה אנלוגיות ליום-יום. כך שאני מרגישה בתהליך שלי שהעבודה שאני עושה פה היא מלווה אותי ביום-יום. כשאתה הולך ברחוב, אתה שם לב לצעדים שלך באופן אחר. כשאתה מקשיב למה שקורה מסביב באופן אחר. אתה מסתכל על הדיאלוגים בבית קפה כאילו, מה זה פרפורמנס, האמנות הבמה? זה פשוט, זה לקחת את כל מה שקורה, ופשוט, כאילו, מה זה ריקוד בכלל? האם זה ריקוד עכשיו שאני שותה, או אם אני עושה את זה מאוד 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 לאט, או אם אני עושה את זה המון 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 פעמים? אז זה מביא פשוט התבוננות אחרת לדברים. מעניין, יופי, תודה רבה. תודה לך.